ולך כיף בפארק אוטופיה, כי זה מקום נהדר. בסדר, חברים, חברות, קהל נכבד, נשים, גברים. מה שביניהם. גם. ויש הרבה מה שביניהם עכשיו בגלל אירוויזיון. אנחנו עם שיחת טלפון מפתיע. גם בלייב בפייסבוק, you guys. וואי, שווה וואי, לכם לבוא. הלו. כן. בוקר טוב, נועה תשבי. בוקר טוב. מה שלומך? מדבר שי גולדשטיין, איתי להלב, סגור צינור, אנחנו נמצאים ב-103 FM בשידור. שלום. הייתה לי הרגשה כזאת, שפעת לכם. אז למה אני? אני מסתכלת על זה ואני אומרת, אוי ואבוי לי. אבל אני. זהו, את כבר על הקו, נגמר הסיפור. אני, כזאת אני. עכשיו תמיד גם לנתק, גם בשידור. את בארץ? אני בארץ, כן. מה, לכבוד האירוויזיון כאילו? לכבוד האירוויזיון, אתמול הנחיתי את אירוע הפתיחה, אירוע הפתיחה הרשמי והשטיח הכתום. נכון. נכון, נכון. טוב, לא, אני חייב, לא אהבתי את ההופעה של אורנה ומשה דת, זה לא היה מקצועי מספיק. אתה לא קהל היעד. יופי, טוב שמישהו אומר את זה. מי אמר לך שאני לא קהל היעד? סליחה. שי מאוד הומו. אני מאוד בעניינים. אבל אתה לא קהל היעד, לא אהבת, אז אתה לא קהל היעד. הבנתי. לא משנה. זה גדול, כמה זמן אני עכשיו אוכל כאילו להחזיק את השידור? לא נשאר הרבה, יש לנו 5 דקות. כן, מה שכן רצינו לדבר איתך, באמת, התקשרנו בשביל לדבר איתך על, על, על בר רפאלי. את נתת עדות במשפט, בעד בר רפאלי בעניין הזה שהיא בעצם גרה בחוץ לארץ, בארצות הברית. עכשיו, אוקיי. כשכולם יודעים שהיא לא, אז מה? אני נתתי עדות, וקודם כל, אני דווקא על זה אתם רוצים לדבר. על זה, כן. אני נתתי את העדות שאני ידעתי ממה שהיה שהיינו בארצות הברית, זה הכל. שמה? שאלו אותי, האם היא הייתה בת זוג שלו? אמרתי לו בחיית, הייתה בת זוג שלו. של ליאונרדו? כן. כן. האם הייתי אצלם בבית והיינו יוצאים? אמרתי, כן. הייתי יוצאת? לא, אנחנו לא ידענו את כל זה שאתם הייתם יוצאים. אתם חושבים שאתם יודעים הכל? מה, הייתם עושים דאבל? בואו אני אגיד לכם כבר עכשיו. רגע, הייתם עושים דאבל דייט? רגע, שנייה. אני לא רוצה לענות יותר על שאלות על זה, אז כל מי שתשאלו אותי משהו על זה, אני אענה לכם משהו אחר. טוב. אז זה המשחק סגור. כרגע. יאללה, זה המשחק. Okay? אז עשית דאבל דייט עם ליאונרדו דיקפריו ובר רפאלי? מדינת ישראל הולכת לעשות פה אירוויזיון מדהים. ציונות זה דבר כל כך חשוב. זה באמת. נכון. זה את באמת פונה הציונות ככה. אני חושבת שהתדמית שלנו בעולם צריכה תמיד שיפור, וכל דבר שאפשר להראות הפנים היפות של ישראל, בייחוד דרך מוזיקה, זה דבר חשוב. אז זהו, אז אנחנו מרגישים... שאלה תירוך על לאונה. אז דווקא אנחנו מרגישים שבא רפאלי, שהיא משלמת 8 מיליון חזרה לממשלת ישראל, זה דווקא מוציא את הדוגמנית העל הכי גדולה בישראל, דווקא מוציא את ישראל קצת מדינה קצת גנבת אולי. נכון. שהה זאת שמייצגת. בכלל, יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו צריכים למכור לעולם. יש לנו אוכל נהדר. מוצרי ים המלח. אז למה אנחנו עסוקים בלמכור להם את בר רפאלי כל הזמן? אתם יודעים כמה מסעדות ומסעדנים מצליחים בכל... אפילו שכל מסעדה בעיר לא צוחקת, גם בלוס אנג'לס. יודעת מה עכשיו? בוא. אתם יודעים שיש מסעדה בפילדלפיה שזכתה מקום ראשון במה שנקרא בירד אוורד. זה האוסקר של המסעדות, זה מסעדה ישראלית. איך נהיה שמדינת ישראל התחילה לספק מסעדנים לכל העולם? כאילו האוכל שלנו... כי האוכל שלנו מדהים. מה, אתה הורס אותי? לא, אני אומר, עכשיו בשנים האחרונות הוא באמת נהיה... אבל גנבנו אותו מהערבים, בוא נדבר. גנבנו אותו מכולם. גם, אבל בעיקר מה זה. כל ההשפעות של המזרח הישראלי, של האוכל הישראלי, הם מגיעות מכל מיני כיוונים, גם מהמזרח האירופאי והכל. בסדר, אבל כל ה... בטח, איך כל הישראלים מתים על הרגל הקרושה שלנו, על אולי זה יצא. כל האוכל... כל האוכל הוא... אני חובבת גפילטה פיש גדולה. זה כן. כל האוכל הוא גנוב הרגל. אשכנזים שולטים במדינה. גם ההמבורגר האמריקאי הוא גנוב. הוא מהמבורג. אבל אף אחד לא אומר שזה המבורג. נכון, אוקיי, בסדר. כולם גונבים מכולם באוכל, זה בסדר. אבל זה שבר רפאלי גנבה מכולם, גנבה את המיסים, זה סיפור אחר כבר. אני אומרת שקנאת סופרים זה הרבה חוכמה. זה נחמד שאנשים לוקחים השראה ממסעדות אחרות, ממטבחים אחרים, זה נהדר. כמה אתם רוצים למשוך את השיחה הזאת? אבל 8 מיליון שקלים, תראי, מי יסיים את זה ראשון? אם היא צריכה להחזיר 8 מיליון שקלים, רק להחזיר, כמה כסף היא לקחה? היא לקחה? היא הזו גם בלעדיי, באמת. אבל את היית ממש בבית משפט, אני לא... אתם רוצים לדבר על משהו אחר? כן. בואי נדבר על האירוויזיון. יאללה. בואי נדבר באמת, קובי מרי, מי לא זורח? מי השיר שאת הכי אוהבת? שווייץ מדהים. שווייץ, תקוע לי בראש. שווייץ? באמת? כן. ומה עם השיר האיטלקי? סולדי? איזה שיר מדהים. סולדי. אתמול יצאנו איתו בערב, הוא נורא חמוד. עם מי? מחמוד? כן.
כן, והם כן. שוקלים פה לצלם קליפים בארץ, והם שאלו אותנו איפה לצלם, את הקליפ הבא שלו, לצלם אותו פה, לצלם אותו שם, אני לא אחשוף כי זה לא... תגידי, אבל הוא מחמוד, הוא מוסלמי? דרך אגב, זה מהמוד והוא נוצרי. מהמוד? מהמוד. כן. מהמוד. מהמוד. אה, הוא נוצרי? כן. מהמוד? כן. שמה מוזר, איך זה הגיוני? לא, זה טורקי, מהמות. זה שם טורקי. אני יודעת, אנחנו דיברנו על זה, זה לא מנסה שיחה. מה זה רלוונטי? כולם פה נורא נהנים. תקשיבו, זה קטע מטורף, המשלחות פה, הזמרים פה, וזה פשוט הם מתעלפים על זה. לא יקר להם קצת המדינה, הם לא רואים ככה... הם לא משלמים כלום, זה הכל המשלחות משלמות. כן, אני חושב שזה לא העניין. הם דווקא זה לא מפריע לי. הם מאוד נהנים, כל האנרגיה פה, וזה אחד-אחד ממש אמרו כאילו שה... בייחוד הגרמנים דווקא. טוב, תל אביב, תל אביב. תל אביב זה כמו, איך הם אומרים הגרמנים בראיון אתמול, שתל אביב זה כמו ברלין, רק יותר טוב. הוא אשכרה. זה גביר יותר טוב, עם האוכל יותר טוב. זהו, זה כמו ברלין רק בלי אנטישמיות, מה שנקרא. רק בלי נאצים. תגידי, את מדונה את הולכת לפגוש מחר? לא, לא, היא לא מחר, היא בגמר. היא ברביעי. לא, אבל היא מגיעה מחר לארץ. לא, לא הסתייע. הסתמסנו, וזה אמרנו שלא אני מאמינים לך. אני מאמין לך שזה יכול להיות נכון. ומילה אחרונה על צביקה פיק? רק בריאות וכל הכבוד. רק בריאות. נועה תשבי, את הגברת הכי זורמת שיש. לא ראיתי דבר כזה. כל הכבוד. באמת, צלחת את זה. יאללה, תודה רבה. בוקר טוב שיהיה לך. בהצלחה. ביי, ביי. ביי, תודה רבה גם למאיר הפרץ ומלי בנימינוב שהפיקו. תודה רבה.